שלום לכם מאולפן ישראל היום, מצטרף אלינו מרדכי גילת ועל המדור הקבוע בישראל היום, שלום רב. שלום דניאל. בין כל המסיבות והחגיגות והיומי ההולדת כאן בישראל. החגיגות המביכות לכבוד שמעון פרס. שעליהן נדבר אחר כך ונשמע דעתך, יש כאן גם משפט אחד מהגדולים במדינה שמתנהל בזמן הזה אנחנו מדברים כמובן על משפט הולילנד, איפה זה עומד כרגע. שני הנאשמים הראשונים עלו, נחקרו, העידו. מצבם להערכתי לא טוב, אבל אני לא כמובן הפוסק. ואנחנו מתקרבים לעדות של אה, אחת הנאשמות המעניינות, שולה זקן, שבמשפט הקודם שלה, במשפט טלנסקי ראשון טורס, שתקה בחקירה גם במשטרה וגם בבית המשפט. התעלומה הגדולה, האם גם הפעם היא תשתוק? במשפט הראשון, היא יצאה, השתיקה, השתיקה השתלמה לה. היא לא קיבלה אפילו יום מאסר אחד בפועל, אלא עבודות שירות. התעלומה הגדולה, כמו שאני אומר, הפעם האם היא תשתוק. המצב הפעם שונה. היא נאשמת בתיק הזה בקבלת שוחד במאות אלפי שקלים. היא קיבלה מתנות מאת המדינה, היא קיבלה טובות הנאה אחרות. שתיקה שלה תחמיר. זאת הערכה את מצבה. מצד שני, ברגע שהיא עולה להעיד, עדותה. משליכה או עשויה להשליך, עלולה להשליך, גם על אה, אהוד, אהוד אולמרט. שעליו, זה הרושם, היא ניסתה לשמור בתיק הקודם. על פי השכל הישר והערכות של אנשים שמבינים בנושא הזה, היא אכן תעלה להעיד, ופרקליטיה הודיעו שבמשפט הנוכחי היא תעיד בבית המשפט. אבל... חרושת השמועות והניחושים אינה מוציאה מכלל אפשרות שתהיה פה דרמה שברגע האחרון היא תחליט לא להעיד ואז אנחנו עומדים אה, במצב שאולי תהיה פה באמת דרמה שהפרקליטות תבקש למשוך להוציא אותה מכתב האישום להגיש נגדה כתב אישום נפרד ולהזמין אותה כעדה במשפט נגד אולמרט אה, השופט הודיע אה, לא פעם שהוא במשפט הזה לא פורמליסט כלומר, יש להניח שהוא יתיר לפרקליטות אה, את נקיטת הצעד הזה, אם וכאשר. ממתנות במשפט הולילנד למתנות אה, של שמעון פרס, השבוע חגג יום הולדת 90 וקיבל אה, כבוד של מלכים, אתה לא מצדיק את זה. לא, בשום אופן החגיגות האלה אה, מנופחות, מופרזות, מנקרות עיניים. אין שום סיבה במצב של המדינה כיום, כשאנחנו שומעים שהממשלה שוקלת להעלות את הסכומים שהיא תגבה, עבור ארוחות חמות לילדים ממשפחות מעוטות יכולת. בקונטרסט הזה, לראות את שמעון פרס עם גדולי עולם, עם שועי עולם, עם עשירים ובעלי ממון, ורודפי פרסום, וחולי פרסום, וכל מה שאת לא רוצה בהצגה הזאת, המופרזת והמנופחת, טעם, טעם לפגם בלשון המעטה. מרויחי גלעד, תודה רבה לך תודה. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, המדור המלא של מרדכי גילת, עוזי דיין ומיכל שבת יפורסם מחר במוסף ישראל השבוע.